סימן ריש נון ד' סעיף A בחלקו השני של הסעיף. הסעיף שלנו, סעיף A, עוסק בשיעור האפייה שנצרכת בכדי שיהיה מותר להשעות את הפת בתנור, ולא חוששים שמה הוא יחטא בגחלים כדי למהר ולגמור את אפיית הפת. אז מה שלמדנו בתחילת הסעיף בשיעור הקודם, שהשיעור של פת זה בכדי קרימת פנים. פת שקרמו פניו, הדין הוא שמותר להשעות אותו על גבי התנור, בתוך התנור, ולא חוששים שמה הוא יחטא בגחלים כדי למהר את אפיית הפת, כי קרימת פנים זה איזשהו אפייה, הפת כבר נחשבת לפת אפויה. למדנו שכל שפורסה ואין חוטים נמשכים מהבצק, אז זה שיעור שכבר מותר להשעות בו את הפת. בשיעור שלנו נעסוק בעזרת השם בחלקו השני של הסעיף, של סעיף A, אז נלמד בעזרת השם שאדם שעבר ושעה במזיד את הפת בתנור לפני שקרמו פניה של הפת, הדין הוא שאותה פת אסורה באכילה עד מוצאי שבת בכדי שיעשו. אם הוא עבר על הדין וישעה את הפת בתנור ללא קרימת פנים, והפת המשיכה להפות בשבת, הדין הוא שהפת אסורה באכילה עד מוצאי שבת בכדי שיעשו. רק אז הפת תהיה מותרת. זה הכל אם זה היה במזיד. אבל אם זה היה בשוגג, בשוגג הוא ישע את הפת בתוך התנור ללא קרימת פנים, הוא לא ידע שזה אסור, הוא לא ידע שלא קרמו פניה של הפת, אז הדין הוא שונה. אז הדין הוא שאם אין לו פת לסעודות שבת, רק את הפת הזאת, לצורך סעודות שבת, לצורך שלושת סעודות השבת, התירו לו חזל לאכול וליהנות מהפת הזאת שנאפתה באיסור. כי זה היה בשוגג. אבל יש בעיה אחרת. רדיית הפת גם היא אסורה. מדרבונון חזל אסרו לרדות את הפת. למה חזל אסרו לרדות את הפת? משום שזה עובדה דחויל. עובדין דחויל. יש ברדיית הפת עובדין דחויל, לכן חזל אסרו לרדות את הפת בשבת. נו בסדר, אותו בן אדם בשוגג הוא ישעה את הפת בתוך התנור ללא קרימת פנים, לצורך ג' סעודות שבת התירו לו לרדות, התירו לו להנות ולאכול את הפת, אבל מה הוא יעשה עם רדיית הפת? איך הוא ירדה את הפת? הרי רדיית הפת גם אי יש באיסור. על זה כתוב בשולחן ערוך, שירדה את הפת לא במרדה. ירדה את זה בשינוי. אם זה בשינוי אז אין בזה בעיה, זה לא נראה כמו עובדין דחויל. מה הדין אדם שלא יכול לרדות בשינוי רק במרדה? נו, אז מה הוא יעשה? יתבטל ממצוות ג' סעודות שבת? לא. מכיוון שהשהייה הייתה בשוגג, ויש כאן מצב של פת לצורך ג' סעודות שבת, התירו לו לרדות במרדה את הפת, כדי שיקיים את ג' סעודות שבת. זה הכל אם הוא ישעה באיסור, אבל אדם שישעה את הפת ביתר, קרמו פניה של הפת, הוא למד את ההלכה הזאת, הוא יודע שצריך קרימת פנים, קרמו פניה של הפת, הדין הוא שבאופן כזה שקרמו פניה של הפת, על זה כתוב בשולחן ערוך, רודה כדרכו, רודה כדרכו, אפילו במרדה. לצורך היום, לצורך סעודות שבת לא צריך אפילו שינוי, יכול לרדות כדרכו. נקרא בפנים, אומר השולחן ערוך, אם נתן אותם סמוך לחשיכה ולא קרמו פניהם. כדי שיהיה מותר להשעות את הפת בתנור, צריך שיקרמו פניה של הפת. לא קרמו פניה, הוא נתן אותה באיסור. אם זה במזיד, אסור עד מוצאי שבת. אפילו אין לו מה יאכל, אומר המשנה ברורה. אסור לאכול וליהנות מהפת הזאת עד מוצאי שבת בכדי שיעשו. ואם בשוגג, אם בשוגג הוא ישעה את הפת בתנור ללא קרימת פנים, פה כבר יש אתר. אם אין לו מה יאכל, מותר לו לרדות ממנו מזון שלוש סעודות. ואומר לאחרים שאין להם מה יאכלו, בואו רדו לכם מזון שלוש סעודות. הפת הזאת נאפתה בשבת, נאפתה באיסור, אבל מכיוון שהוא היה שוגג, מותר לו לצורך ג' סעודות שבת, ליהנות ולאכול את אותה פת. וכשהוא רודה, לא ירדה במרדה.
אלא בסכין וכיוצא בו, שלא יעשה כדרך שהוא עושה בחול. רדיעת הפת אסורה מדרבנן, זה עוב דין דחויל. אז מותר לו לרדות, אבל שירדה בשינוי, בדבר אחר. ואם אי אפשר לרדות בשינוי, ירדה במרדה, כי זה לצורך סעודות שבת. זה הכל אם זה היה בשוגג. אבל אם זה היה ביתר מוחלט, ואם נתנה בכדי שיקרמו פניה, כיוון דלוי עובד איסורי, וצורך שבת הוא רודה כדרכו, ושלא לצורך היום אסור, שלא ירדה לצורך יום חול, זה ודאי שאסור, אבל לצורך שבת מותר. וכל זה בתנור שאינו תוח ביתית, אבל אם הוא תוח ביתית, הדין הוא שמותר, תנור שתוח ביתית, אין בעיה להשעות בתוכו גם פת שלא נקרמו פניה, כי הוא לא יחטא, יש תיחה ביתית שהיא מחיצה וגדר בפני החיטוי שהוא לא יחטא. או אופן נוסף, או שאינו אופה לצורך שבת, רק למוצאי שבת, ויש לו זמן לאפותו, מותר, דלא גזרינה בחיי גבנה, שמה יחטא אדם אופה לצורך מוצאי שבת. עד מוצאי שבת, הפת ודאי תאפה. אז פה חזל לא חששו שמה הוא יחטא בגחלים, ומותר להשעות את הפת בתנור גם ללא קרימת פנים. ואנחנו עוברים לסעיף הבא, סעיף אוב. סעיף אוב נלמד בעזרת השם, שאדם שהניח פת בתנור, והנה עוד מעט הפת נאפת, ואז הוא יעבור על איסור דאורייתא של אפייה בשבת. באופן כזה מותר לו לרדות את הפת, אף על פי שרדיעת הפת יש בה משום עוב דין דחויל. מותר לו לרדות את הפת כדי שחלילה לא יעבור על איסור דאורייתא. נקרא בפנים. ואם נתנו בשבת אפילו במיזיד, אפילו במיזיד, שהוא פשע, המשתבור אומר, ואבי אמיניה עליתהו לראשו ויומוס, מה לנו להתעסק איתו? אם נתנו בשבת אפילו במיזיד, מותר לו לרדות את הפת קודם שתאפה, כדי שלא יבוא לידי איסור סקילה. המשתבור מוסיף כאן נקודה חשובה, שרק לו עצמו מותר, כך גם לשון השולחן ערוך, אם נתנו בשבת אפילו במזיד מותר לא לרדות, למישהו אחר אסור. למישהו אחר אסור לרדות כדי להציל אותו מחיוב חטוס. ולמה? כי אין אוימרים לאודום עמוד וחטא בחטא קל, כדי שיזכה חברך ולא ייקשל באיסור חמור. לא עצמו מותר, אבל למישהו אחר אסור, כיוון שהוא פשע במה שהוא שם את התנור, במה שהוא שם את הפת בצורה הזאת, אז לכן אדם אחר לא יעבור אפילו על חטא קל כדי להציל אותו מאיסור חמור.